טוב, שלום לכולם. תודה לשי על ההצגה. שמי אלעד גרוס, אני מהנדס אלקטרו-אופטיקה בחטיבת כלי טייס באלביט מערכות. אני הולך לדבר היום על פיתוח כלי אפיון באמצעות מטלאב, כלי אפיון אלקטרו-אופטי באמצעות סביבת מטלאב. אני אתחיל לדבר קצת על אלביט בגדול. אני אדבר מה זו מצלמה, גם באופן מאוד סכמטי, ולאחר מכן נגיע למעגל הפיתוח שלנו, פיתוח המצלמות, ונתמקד בתהליך אפיון מסוים, אחידות התמונה, נראה איך אנחנו מאפיינים את הבעיה, איך אנחנו מתקנים אותה, וגם בחושך וגם באור, ובסופו של דבר נעבור על תהליך של אפיון סופי, שבו אנחנו בעצם בודקים כמה התיקון שלנו טוב, והאם המצלמה מספיק טובה כדי לעבור לתהליך הייצור. כל אחד מהשלבים שאני אדבר עליהם נעשים פה באמצעות מטלאב. אני אנסה כמה שיותר לשתף ולהסביר ולתאר את הפעילות המטלאבית. אם כן, אלביט מערכות מונה 6 חטיבות. אני שייך לחטיבת כלי טייס. אנחנו אגף אלקטרו-אופטיקה, אגף יחסית חדש בחטיבה. אנחנו נותנים את כל השירותים האלקטרו-אופטיים לחטיבה, ובגדול המערכות שאנחנו מייצרים, או המצלמות, משולבות במערכות שמיועדות בעיקר לכלי טייס כמובן. אלביט מונה כ-10,000 עובדים בארץ, מעל 15 אתרים פרוסים בכל הארץ, 13,000 עובדים סך הכל, כולל סניפים שיש בחוץ לארץ. אם כך, מה זו בעצם מצלמה? באופן פשטני, מצלמה זה סנסור ועדשה. סנסור ועדשה. ברגע שאני מצמיד אותם אחד לשני, אני מקבל דמות על פני הסנסור ויכול לקבל תמונה. Okay? נעבור קצת על מה זה בעצם הסנסור. באופן מאוד פשוט זה פוטודיודה, מבוססת סיליקון במקרה של סימוס. הקרינה האלקטרומגנטית, פוטונים, נבלעים בתוך המצע, בתוך הסאבסטרייט, יוצרים שני זוגות, יוצרים זוג אלקטרון וחור. האנרגיה שנבלעת יוצרת זוג אלקטרון וחור. הזוג הזה מוזרם כזרם במגעים על ידי מתח חשמלי, ומגיע, זו בעצם הפוטודיודה הזו, ומגיע למעגל ההגברה. פה אני ממיר זרם למתח חשמלי על ידי טרנזיסטורים, ופה, מפה והלאה, זהו מעגל הקריאה. זה מבנה של פיקסל אחד, כאשר כמובן בסנסור מלא יש לי מערך של פיקסלים. ב-VGA לדוגמה זה 480 כפול 640 פיקסלים. נעבור על תהליך הפיתוח שלנו בקבוצה. אז אנחנו מתחילים ממודל פיזיקלי. המודל הפיזיקלי נבנה או יוצא כתוצאה מהדרישות של הלקוח. יש דרישות של לקוח, אנחנו בונים מודל פיזיקלי, מוציאים פרוטוטייפ, אב טיפוס ראשוני של סנסור ומצלמה, ועושים אפיון ראשוני. מה זה אומר אפיון ראשוני? שומעים אותי? אוקיי. אפיון ראשוני זה אומר שאנחנו באים ונותנים את... ונותנים בעצם אינדיקציה לגבי הטיב של המצלמה, מה צריך לעשות כדי להפוך אותה לשיווקית. לאחר מכן אנחנו עושים קליברציה, כיול של כל ה... בהתבסס על הליקויים שמצאנו, ואפיון סופי. כל התהליך הזה מבוסס מטלאב בכל אחד מהשלבים. בכל אחד מהשלבים אנחנו מבוססים על מטלאב. אם כן, אני עובר פה לתהליך האפיון. למה בעצם אני צריך אפיון? באפיון אני בודק את איכות התמונה. יש לי איזושהי מצלמה, יש לי איזשהו סנסור, יש לי חבורה של פיקסלים שנוצרו בתהליך מסוים ואני מצפה שהם יהיו אחידים, ולכן אני מצפה שאני אקבל איזושהי תמונה באיכות טובה. העין שלי יודעת מה האיכות שאני רוצה לראות, ובסופו של דבר אני בא פה לאמוד את איכות התמונה שלי מכל מיני פרמטרים. יש פה רשימה של פרמטרים. אני ארצה להתמקד בשני פרמטרים עיקריים, שזה אחידות התמונה ואיך אני מתקן את אחידות התמונה.
עכשיו בגדול, יש פה רשימה, יש פה ממש, אפשר לראות פה צבדים, יש פה כדור אינטגרציה שאני מדבר עליו עוד מעט, יש פה גוף שחור, יש פה קולימטורים, יש פה מערך שלם של ציוד מעבדתי, שאנחנו משתמשים באמצעותו כדי לעשות את כל הקיולים, את כל האפיונים והקיולים. ושוב, אני אתמקד רק במה שמודגש בקו. שוב, סליחה. אנחנו מאפיינים גם MTF, כן. כן. אנחנו עושים גם MTF, אז מחוץ להרצאה הזו לא יהיה זמן פשוט להגיע לזה. אני רוצה להציג איזשהו סרטון קצר. שלכם. Of the world around us is strongly linked to our brain compensates by interpreting the tile as being lighter than it appears until we take the shadow away. Perhaps the most blatant example is this gradient. The middle bar is simply one color. Remove the background gradient and it becomes obvious. Once again, the darkness of the our perception of the world around us is strongly linked to our vision. But how do you know what you're seeing is real? Can you really trust your eyes? Take for example these two gray rectangular columns, both of which are different shades of gray. Or are they? It turns out that they're the exact same, and yet, even after knowing the illusion is there, your eyes refuse to see them as the same. Introducing colors produces the same result. I promise, no trick photography or editing effects have been applied. In fact, if you look up the Munker White illusion, you'll come across many more examples. Examine them in Photoshop, and you can see that the colors are the exact same. A similar effect can be seen with this checkerboard illusion. Tile A clearly seems darker than tile B, but you know better by now, right? Even though your eyes can't see it, you know when I remove the surrounding imagery, the tiles will be the same color. So, what's going on here? The truth is that scientists don't fully understand this phenomenon, and there are many complex biological and neurological factors taking place. Ultimately, our brains judge color and brightness in context. In other words, our brains compare the surrounding environment in order to create our perception. The purpose of our senses, or eyes in this case, is not to provide us with an absolute color or physical property of our external reality, but to interpret what we see as efficiently as possible in order to interact with our environment most appropriately. The tile illusion takes advantage of this phenomenon. Our brains know that shadows make objects look darker. As a result, the brain compensates by interpreting the tile as being lighter than it appears, until we take the shadow away. Perhaps the most blatant example is this gradient. The middle bar is simply one color. Remove the background gradient and it becomes obvious. Once again, the darkness of the background has affected our perception of the bar's color. Our perception is relative. Okay. אם כך, אנחנו רואים שהעין מאוד רגישה לרקע של התמונה. Okay, אנחנו בעצם מקבלים צבעים לא אמיתיים כפונקציה של הרקע של התמונה. מסתבר שגם אחידות מאוד חשובה לעין האנושית, ואם היא איננה קיימת, זה הורס לנו את חוויית הצפייה. אנחנו רוצים לצפות, אם אין אחידות בתמונה, אנחנו מאוד רגישים לזה, ורואים את זה אפילו מעל רמת הרעש. ולכן אנחנו נרצה לתקן את בעיית האחידות. לפני זה אני אציג שתי תמונות, יש לנו פה תמונה אחת שמראה חוסר אחידות, אוקיי? אפשר לראות פה בבירור. התמונה הזו היא לא אחידה, ופה יש תמונה שמראה אחידות מאוד גבוהה של המסדר של החיילים הקוריאנים, אני חושב. אם לא תהיה פה אחידות, כנראה שיהיו חסרים פה פיקסלים בתמונה. בכל אופן, בואו נגדיר בעצם, אז מה זה אחידות? איך אני מגדיר את האחידות? האחידות שלי מוגדרת על ידי כך שאני דורש שכל פיקסל יגיב באותה עוצמה עבור עירור מסוים. אם המצלמה נמצאת בחושך, אני אצפה שכל הפיקסלים שלי יגיבו באותה עוצמה, ובעצם מה שבעצם אני אומר, שאם אני רוצה סנסור מצלמה אחידה, אני דורש שהפונקציה הזאת תהיה פונקציית הלם. היא תהיה עם ממוצע ורוחב אפס. אבל זה לא קיים. יש לנו הבדלים בין פיקסלים שונים, פיקסלים שכנים, יש הבדלים בגדלים של הטרנזיסטורים, יש הבדלים בהתפשטות החום בתוך הסנסור, ולכן כל פיקסל מגיב בצורה אחרת, ולכן יש סטיית תקן ביחס לממוצע. אם כך אנחנו נגדיר, סטיית התקן היא חוסר האחידות שלי. אוקיי? אם סטיית התקן היא חוסר האחידות, האחידות שלי זה 100% פחות אי-האחידות בתמונה. אם כך,
איך אנחנו יכולים לבדוק אחידות? אנחנו צריכים מקור שנותן לנו אור אחיד במוצא. אנחנו לוקחים את המצלמה, ויש לנו כדור אינטגרציה בדיוק בשביל זה. זה בעקבות הצורה הכדורית שלו, הוא מוציא אור אחיד לאורך כל המפתח של המוצא שלו, וכך כל פיקסל מקבל את אותה עוצמת תאורה, ואני מצפה לקבל את פונקציית ההלם הזו, התיאורטית, על המצלמה. אוקיי? פה בעצם אני רוצה קצת לעצור. הכדור הזה, או בכלל כל מכשירי המעבדה, נשלטים באופן מלא על ידי מטלאב. מטלאב יש לו פלקסיביליות, אני יכול להשתמש בו בהרבה מכשירי מעבדה, מאוד בקלות. אנחנו יוצרים גויים לכל דבר כזה, גויים לכל פרויקט באופן מאוד קל ופשוט. אחד היתרונות גם כן שמאוד עזרו לי, לדוגמה, כשרציתי לעשות גרבינג, לרכוש תמונות באמצעות פריים גרברים, מי שעושה את זה, השתמשתי באימג' אקוויזישן, ומה שכיף זה שאתה יכול לראות את הקוד, אתה יכול פשוט להיכנס, לראות את הפונקציה, לראות מה היא עושה, זה חוסך לך המון זמן, אתה יכול להתאים את זה, לעשות אדפטציה ולהתאים את זה בדיוק לצרכים שלך. אם כך, יש לנו מקור שיוצר תאורה אחידה, ואני יכול לבדוק עכשיו את האחידות שלי על פני הגלאי. עוד שלב אחד לפני זה, אני רוצה לדבר על מיצוע של תמונות. אם אני רוצה לראות את האחידות המרחבית שלי מעל הרעש הזמני, אני רוצה להוריד את הרעש הזמני כמה שיותר, להוריד אותו למטה. הרעש הזמני זה הרעש הלבן שיש לי בתמונה. לכן אני עושה מיצוע על פני מספר של פריימים עוקבים. ככל שאני אגדיל את המספר הזה, ככה אני אוריד את הרעש הזמני עוד יותר. זה הולך לפי השורש של מספר הפריימים. ומזה אני יכול להפיק תמונת ממוצע. בעצם התמונה הזו, כל פיקסל בתמונה הוא ממוצע, הערך של כל פיקסל הוא ממוצע על פני ערכים של L פריימים. ויש לי פה את תמונת הרעש. את האחידות שלי אני רוצה לבדוק על פני תמונת הממוצע, שם אני אוכל לראות את התבניות ואת חוסר האחידות המרחבית באופן הכי מחמיר והכי ברור, ואני אוכל לאפיין את זה ואחר כך גם לתקן את זה. עוד נקודה לגבי ההורדה של תמונות ממוצע, אני לא יודע למי יצא לעשות את זה, יש את הפונקציה של מטלאב של מין 2 שבאימג' בטולבוקס של עיבוד תמונה. בכל אופן, אם אתה מוריד עכשיו 100 פריימים ואתה צריך ליצור בעצם מטריצה תלת-ממדית של N על M, 480 על 640 נניח, כפול 100 פריימים, ולעשות את זה ממוצע על המימד השלישי, ישר תקבל ארור של הזיכרון, ארור ממורי של מטלאב. לכן מה שבעצם אנחנו עושים, במצבים האלה אנחנו סוחמים בעצם תמונות אחד על השני, את כל התמונות האלה אנחנו סוחמים ומחלקים בסוף ב-L, וסוחמים בעצם את התמונה ואת התמונה בריבוע, וככה אנחנו כל פעם שומרים בזיכרון של מטלאב אך ורק את תמונת הסכום, את תמונת הסכום בריבוע, ואת התמונה הבאה שאנחנו רוכשים. רק סך הכל 3 תמונות בזיכרון, זה מאוד חוסך, זה חוסך בזיכרון בעיקר לתמונות גדולות. אם כן, נתחיל לדבר באמת על בעיית האחידות. פה אנחנו רואים תמונה שנרכשה בחושך, ממש חושך מוחלט. ומה שרואים פה בעצם זה שתי תופעות עיקריות, זה תופעת הווינייטינג, החשכה, הערעור במרכז, אור שמגיע בניצב לפיקסל, מעורר את הפיקסל לרמה גבוהה יותר מאשר אור שמגיע בזוויות, שזה בקצוות שלו, ולכן אני רואה חושך בקצוות של הפיקסל, זו תופעה אחת שאני רוצה להתמודד איתה. תופעה שנייה זה רעש העמודות. רעש העמודות הזה הוא מחזורי, ואנחנו רואים אותו בבירור, ואיך אני בעצם יכול לאפיין את הרעש הזה. אם כך אני אעשה התמרת פוריה מרחבית ויראה את רעש השורות ואת רעש העמודות. אפשר לראות שרעש השורות, שזה בעצם התמרת פוריה לאורך עמודה, מראה את תבנית השורות שלי, ולאורך שורה מראה את תבנית העמודות שלי. אז כאן ניתן לראות תבנית עמודות מחזורית. לדוגמה, הערך הזה מראה לי כל 16 עמודות, זה 1 חלקי הערך שבציר X, כל 8, כל 5 עמודות. אפשר לראות פה המון המון תדרים. וכאשר וינייטינג בעצם זה משפיע על התדירות הנמוכה, תדירויות הנמוכות, כי זה מופיע בעצם רק פעם אחת בתמונה. לאורך זה תדר מאוד נמוך בתמונה. אם כך, יש לי תדרים מרחביים כאלה, וזה תגובה בחושך. בואו נראה מה קורה באור. לקחתי את המצלמה, שמתי אותה מול כדור, אפיינתי בחושך, ועכשיו אני מתחיל לשנות את התאורות, זה ציר X בגרף הזה. אני משנה את זה למספר נקודות בין 0 ל-4000 לוקס, במקרה הזה, ואני רואה כל פיקסל ופיקסל איך הוא מגיב. מה שאתם רואים פה זה 3000 פיקסלים בתוך המערך, לדוגמה,
איך הם מגיבים לאור? ואם יש לי תגובה כזו רחבה של פיקסלים, איך אני מצפה לקבל אחידות? זה ברור שבעצם אם כל פיקסל מגיב אחרת, הולך לכיוון אחר, אנחנו נקבל תמונה לא אחידה, וזה יפריע לנו מאוד בעין. לכן אנחנו צריכים למדל את הפיקסל. כל פיקסל אנחנו נותנים לו קבוע A, שזה השיפוע שלו, ו-B, שזה האופסט שלו. אנחנו מקבלים מטריצה של קירובים, נניח A גדולה שהיא M על N כמספר הפיקסלים, שהמטריצה הזאת היא מטריצה של גיין ואופסט. קודם כל אני קונה את המטריצה של הליניאר פיט, אני עושה פה מינימיזציה של, לפי שיטת ליסט סקוורס, אני עושה מינימום של המין סקוורד ארור, ומקבל קירוב לכל אחד מהפיקסלים. והשלב הבא, אחרי שיש לי את הליניאר פיט לכל אחד מהפיקסלים, אני צריך להביא את כל הפיקסלים האלה לתגובה אחת אחידה, זאת אומרת, אנחנו לוקחים את התגובה הממוצעת, ואת כל הפיקסלים מביאים לתגובה האחידה הזו, באמצע, תכף אנחנו נראה את זה. וכדי לעשות את זה, אני מקבל שתי מטריצות בסופו של דבר, מטריצת גיין, שזו ההיסטוגרמה שלה, ומטריצת אופסט, שזו ההיסטוגרמה שלה. מה אומרת לי מטריצת הגיין? מטריצת הגיין אומרת לי שאלה הערכים שאני צריך להכפיל כל פיקסל, ממש לתת לו מכפלה, בין 0.8 ל-1.7, כדי להביא את התגובה, את השיפוע של כל הפיקסלים לאותה נקודה, עד כמה שאפשר. מטריצת האופסט זה מטריצה שאני צריך להוסיף לכל פיקסל כדי לקבל את התגובה הרצויה. אוקיי? עכשיו גם פה אנחנו עושים את החישוב הזה על ידי קריאה של כל תמונה של אור רק פעם אחת, זה חלק מהאלגוריתם, וזה חוסך בזיכרון. אם ככה נזכיר, FFT לפני התיקון, לפני ההכפלה במטריצות גיין ואופסט, התמונה לפני ותגובת הפיקסלים לפני, וכך זה נראה אחרי. אנחנו הצלחנו להביא את כל הפיקסלים לתגובה כמה שיותר אחידה, הצלחנו להוריד את התדירויות המרחביות של העמודות, ועוד תופעה שאפשר לראות כאן, שאם אתם זוכרים, ב-FFT של השורות, ראינו שם איזשהו תדר מרחבי גם בשורות, אבל לא ראינו תבנית שורות בתמונה. מאחר והרעש של העמודות היה כל כך חזק, שלא יכולנו לראות את זה, פה אפשר לראות גם כן רעש שורות מרחבי שהוא פתאום צץ לעין ברגישויות הגבוהות האלה. אם כך נראה בעצם מה קורה בתמונה של אור באופן מלא. אנחנו רואים פה תמונה של מצלמה שצלמה מול, זה תמונה שנרכשה מול כדור אינטגרציה, זה תמונה שהמקור האור הוא אחיד, וזה מה שרואים. יש פה שורה אחת שהיא דפוקה לגמרי, פשוט הפיקסלים שם לא מגיבים לאור. יש פה כל מיני כתמים ולכלוכים, פה יש עוד כמה פיקסלים שחורים. אנחנו רוצים עכשיו לראות מה קורה כשאני מכפיל את המטריצה הזו, מטריצת גיין ואופסט שחישבתי אותה מקודם, וזו התמונה שמתקבלת. Okay? מה שרואים פה בעצם זה רק את הרעש הלבן, בלי רעש מרחבי, וזו התמונה שהעיניים שלנו אוהבות לראות בווידאו. מה מצב הזמנים? אוקיי, אני רוצה להראות עוד סרט אחד. אוקיי, אז זו עוד תמונה, פה יש לנו רעש עמודות מטורף לגמרי. אוקיי, וזה בעצם תמונת וידאו, ככה אנחנו מקבלים את המצלמה לפני הקיול האחידות. אני מדבר איתכם פה רק על קיול אחידות, בלי כל השאר הקיולים שקיימים. ועוד רגע תראו, אחרי שהכפלנו במטריצות גיין ואופסט, מקבלים תמונת רעש לבן. אוקיי? אם כן, הייתה שאלה מקודם? אוקיי. אם כן, דיברנו על קיול של אחידות. אחרי שקיילנו, אנחנו רוצים עכשיו לאפיין ולראות האם המצלמה הזו, אחרי שעשינו את כל הקיולים, האם המצלמה הזו עומדת בתקן. אוקיי? האם היא יכולה לצאת לייצור? האם היא צריכה לחזור לעוד סיבוב של אפיון? וזה אנחנו עושים על ידי הפלואו הבא. יש לנו בעצם סדרה של בדיקות. אנחנו מתחילים מקריאה של XML files, אני קורא עם MATLAB, MATLAB יכול לקרוא קבצים חיצוניים, XLS, טקסט, ואנחנו משתמשים ב-XML'ים. ב-XML file אני קובע את כל הפרמטרים של המצלמה, החל ממספר הפיקסלים, דרך איזה אנליזות אני רוצה לחשב, וכל פרמטר שצריך לצורך החישוב. ומזה אני בעצם
עובר להכנת האינפוט, הכנת התמונה, לאנליזה. אני לוקח את כל תמונות האור שלקחתי מול הכדור אינטגרציה ומכין אותם לאנליזה. פה יש סדרה של פונקציות שנכתבות גם במטלאב, פלואו שלם של פונקציות שמחשב את כל הפיגרס אוף מריט שצריך בשביל לאפיין מצלמה ולתת לה אישור שהיא תקינה, לפי תקן, אנחנו עושים את זה בדרך כלל לפי תקן EMVA, מי שמכיר, ובסופו של דבר אנחנו מוציאים גם, כותבים את הכל לקובץ לוג פייל, קובץ תוצאות, שבאמצעותו אנחנו גם, בסופו של דבר, כשיש לנו מספיק מצלמות, משתמשים במטלאב ככלי לניתוח סטטיסטי של כל התוצאות, כדי לקבל קריטריונים לתוצאות של מצלמות, מבחינת כל הפיגרס אוף מריט, ולדעת אם המצלמה עברה או לא עברה. בסופו של דבר, אחרי שסיימנו את מעגל הפיתוח, כל מצלמה עוברת למעגל הייצור, ואנחנו צריכים, והאלגוריתם שנכתב במטלאב, לא תמיד יכול לפעול ב... טוב, זה כבר דיברו, בעצם מה עושים כדי להפעיל אלגוריתם של מטלאב ב-C, אז מה שאנחנו עושים, כמו שדיבר הבחור הקודם, אנחנו מקמפלים שתי אופציות, או שאנחנו מעבירים לקוד C, או שאנחנו משתמשים במטלאב קומפיילר, ומשלבים את זה בתהליך הייצור של הצבדים. אם כך לסיכום, דיברנו על, ראיתי שמטלאב הוא משתתף בכל אחד מהתהליכי הפיתוח שלנו בקבוצה, הוא משתתף גם בתהליכי הייצור. ראינו את היתרונות של מטלאב, אני יכול לשנות אלגוריתמים, אני יכול לבדוק אלגוריתמים באופן מיידי, אני יכול אפילו לעשות טרנספוזת מטריצה שב-C זה סיפור, יכול להיות סיפור. אני יכול ליצור גוי בצורה מאוד מהירה, ומטלאב גם יכול לקרוא פורמטים רחבים של תמונות, בכל מיני, גם לכתוב וגם לקרוא לפורמט מרחבים של תמונות. בסופו של דבר, אני יכול להטמיע את קוד המטלאב גם בתהליך הייצור, כך שכל העבודת האלגוריתמיקה שנעשית בפיתוח, חלקה גם מגיעה לתהליך הייצור. זהו, תודה רבה.